למורם ונעשם עד העולם, הושיע את עמך, ברך את נחלתך. לחיים, לחיים. אנחנו היום יושבים בהתוועדות ביחד לכבוד ג' תמוז, יום ההילולה של הרבי. כל העניין שיושבים ביחד ביום הילולה של צדיק, שזה יום הסתלקותו, זה דבר שהוא פלא. הרי שאדם עוזב את העולם זה צער. צדיק שעוזב את העולם על אחת כמה וכמה. ובכל זאת מנהג ישראל שביום הילולה של אדם רגיל וכל שכן צדיק יושבים ביחד מתוך שמחה ומעוררים זיכרונות מהחיים של הצדיק ומהפעולות של הצדיק היום בנו, והישיבה ביחד שאומרים ביחד לחיים ומתעוררים בהחלטות טובות ובעשייה חיובית, זה בעצם ממשיך את חיי הצדיק ביתר שאת וביתר עוז. ושורש הדברים עם מה שמסופר בזוהר הקדוש, שרבי שמעון בר יוחאי לפני הסתלקותו הוא ביקש מהסובבים להיות בשמחה גדולה, והוא אמר שהוא מבקש שישמחו ביום הסתלקותו. אותם צדיקים שמילאו את השליחות שלהם בעולם וממשיכים לעשות את השליחות שלהם בעולם, התאריך הזה הוא בעצם שלב של המשך עשיית הצדיק באמצעות הנשמה שלו ובאמצעות התלמידים שלו והחסידים שלו, שבעצם זה כל אחד מאיתנו שבא להשתתף עכשיו בהילולה של הצדיק. בעצם אנחנו עכשיו ממשיכים את הקשר איתו וממשיכים את הדרך שהוא לימד אותנו. ולכן שיושבים ביחד בהתוועדות חסידית אומרים לחיים, והזמן של התוועדות חסידית זה קצת לשכוח כל אחד מכל התרדות שיש לו, וקצת להתייחד עם עצמו, עם הנשמה שלו. כשמתאספים בכזה זמן ואומרים קצת לחיים, אז זה קצת מסיחים דעת מכל מיני דברים אחרים, ומתחברים למה שאנחנו בעצם רוצים. אבל בשביל זה צריך שיהיה ליד, כל אחד כוסית לחיים, וש... ניכנס להתוועדות מתוך שמחה ולרצות להיפגש אחד עם השני בהתוועדות. לפעמים יושבים קהל גדול, אנחנו יושבים בחוץ תחת כיפת השמיים לפי כל הכללים, אבל לפעמים יושבים וכל אחד ככה רחוק מהשני. היום המרחקים זה רק כדי לעורר געגועים. יושבים קצת יותר רחוק עם מסכה כדי שיהיה יותר תענוג לדבר אחד עם השני ולהתגעגע אחד לשני. אז בעצם כל המשחק הזה זה הקדוש ברוך הוא רוצה לעורר אצלנו אהבת ישראל ביתר שאת. כמה רוצים לשבת ביחד, לתת יד, להתחבק, לעורר את אהבת ישראל, שזה מיסודות החסידות. ואפשר לומר שהעניין העיקרי שהרבי לימד אותנו כבר בהתוועדות הראשונה שהוא קיבל את הנשיאות, ההכרזה שהוא הכריז שבדור שלנו להגיע לאהבת השם זה על ידי אהבת ישראל. כלומר, היה דורות שהיה אפשר להגיע לאהבת השם באמצעות שאדם מתבונן בגדלות השם או באמצעות לימוד תורה. היום הדרך להגיע לאהבת השם זה אהבת ישראל. נגיד ביחד לחיים. Yeah, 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 yeah
ya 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 תדפוק יותר חזק, אגדתי עוד יותר טוב. חיים. בהתוועדות יש שני חלקים. אריאל, אתה קשוב? בהתוועדות יש שני חלקים. יש חלק אחד בהתוועדות שזה חלק רשמי, ויש חלק אחר כך שהוא בלתי רשמי. בדרך כלל, בהתוועדות באים לחלק הבלתי רשמי. לעבור מהחלק הרשמי לבלתי רשמי זה תלוי בכל אחד מאיתנו. בינתיים החלק הוא רשמי, סופר רשמי. אז התוועדות כזאת זה דינר. זה דינר שיש מה לאכול והם נפגשים. זה נקרא זבח משפחה. זה לא נקרא התוועדות. התוועדות הכוונה לומר שנפגשים ביחד. יש הרצאות, זה טוב מאוד, וסיפורים. שמענו עכשיו דברים נפלאים. יהודי מספר על קשר אישי שהרבי נגע בו ודיבר איתו ובירך אותו והוא ראה בזה גילוי אלוקות. בוודאי שזה אין יותר נפלא מלשמוע סיפור חי מאדם שחווה והרגיש איך שהרבי נגע בו ובשליחות שלו, בוודאי ובוודאי. כל סיפור כזה מעורר אותנו בשאלה, האם גם לנו יש קשר אישי עם הרבי? או מי אמר בכלל שצריך קשר אישי עם צדיק? אני צריך קשר אישי עם החברים שלי, עם המשפחה שלי, עם האנשים שסובבים אותי במשרד. אני צריך קשר אישי עם צדיק? מה פתאום אני צריך קשר אישי עם צדיק? הצדיק שיהיה ככה תמונה על הקיר, ושיש לי איזה שמחה, אני אשלח לו הזמנה לחתונה של הבן שיברך אותי, ואם חס ושלום יש איזה בעיה, אני אשמח שיברך אותי. אבל מה, אני צריך קשר אישי עם צדיק? למה? צריך קשר אישי עם המשפחה. עם אשתי, עם הילדים, עם החברים, המעגל בבית הכנסת, יש לי קצת ידידים. אבל למה? קשר אישי עם הצדיק? ואולי זה קצת יומרני. קשר אישי עם צדיק, מה, אתה חבר שלו? למה צריך קשר אישי? אולי לא?
אנחנו נמצאים עכשיו, התאספנו היום, אנחנו ברוך השם כל שבוע לומדים ביחד. אבל התאספנו היום בהתוועדות לכבוד איזה עניין של חיבור וקשר לרבה. יש אנשים שלא ראו אותו, יש אנשים שרק שמעו שיש כזה יהודי. נו, אז מה זה חס ושלום סיבה למסיבה? זאת אומרת, מחפשים איזה אפשרות להתאסף, נו, אז יש היום יום הילולה, ג' תמוז, זה ההסתכלות על הדברים, חס ושלום. כל מי שנמצא פה, זאת אומרת, הוא הגיע בהשגחה עליונה, ויש לו קשר אישי, ואם הוא הגיע, סימן שהוא קשור לצדיק. מה פירוש שהוא קשור לצדיק? זה מילים גבוהות, וזה מילים ארטילאיות. במה מתבטא הקשר? ולמה צריך קשר? ישנם דברים שהם אולי פשוטים, ובגלל פשיטותם לא מדברים עליהם, ולפעמים אדם מפחד לשאול את השאלה, והוא נשאר בסימן שאלה, והוא לא מתחבר עם הדברים. תלמיד שהולך ללמוד מקצוע, יש לו מורה. המורה מלמד אותו מקצוע. שנה, שנתיים, סיים ללמד אותו את המקצוע, נתן לו את התעודה, הוא מודה לו מעומק הלב על העזרה שהוא עזר לו, ומפעם לפעם הם נפגשים, הוא פורש בשלומו ומודה לו. קשר של חסיד ורבה זה קשר עצמי. מה הפירוש קשר עצמי? קשר עצמי, המשל הכי קרוב לזה, שזה לא משל מדויק, אבל זה המשל הכי קרוב. קשר של בן ואבא, הורים וילדים. הורים וילדים זה קשר גנטי, זה קשר עצמי. אי אפשר להיפרד. שם ישמור, בני זוג, חס ושלום, יכול להיות. הורים וילדים לא יכול להיות פירוד. קשר של רבה וחסיד זה יותר מאשר קשר של אבא ובן. מדוע? מדוע הקשר של... בינתיים צריך להגיד לחיים. לחיים, לחיים, לחיים. לחיים. לרבקה. לרבקה. כן, חיים לחיים. חיים לברוכו, חיים, חיים, חיים. חיים. קשר של רבי וחסיד זה לא קשר של רב ותלמיד, של מורה וחניך, מדריך ומודרך. זה קשר הרבה יותר עצמי. מה הכוונה? למה יש כזה קשר? ואיך נוצר כזה קשר? והאם הקשר הזה שייך לכל אחד מאיתנו? העולם זה עולם גדול. כל מה שיש בעולם הגדול, יש גם בעולם הקטן. תודה רבה, תודה. העולם הקטן שלנו, כל אחד יש לו גוף, ראש, לב, ידיים, רגליים. מי שלמד קצת רפואה ומי שקצת מתבונן בגוף, יודע עד כמה יש בגוף פרטי פרטים של דברים. גידים, עורקים, מערכת עצבים, כדוריות, במערכת הדם. הגוף הוא מכונה מתוחכמת ביותר. יצא לי, יש שיעור עם רופאים. אז אמר לי לפני איזה שנה, שנתיים, לא זוכר, רופא. הוא אמר לי, תראה, אני לא אדם דתי במובן הפשוט. אני מניח תפילין כל יום. אבל מי שרופא והוא נאמן למלאכה שלו, לא יכול לא לראות שיש בגוף של האדם כוח אלוקי גלוי. המכונה כל כך מתוחכמת, כל כך מבוסתת, כל כך יש איזונים בין הדברים, שאי אפשר לראות בזה משהו יד אדם. זה חייב להיות משהו מחוץ ליד אדם, זה משהו אלוקי. אתה יכול לקרוא לזה איך שאתה רוצה, אבל זה לא יכול להיות אנושי. הגוף של האדם זה מכונה הכי מופלאה.
כמו שיש גוף של האדם, ככה העולם הגדול זה גוף גדול. הגוף של האדם מתנהל שיש ראש, ומהראש יש מערכת שהראש שולח פקודות, וברגע שהאדם עולה ברצונו משהו לעשות, המוח נותן פקודה, ואז הכף שברגל מבצע את הפקודה שהראש אמר. ללא שהייה. שנוגעים באצבע הקטנה שברגל, שריטה קטנה, מי מרגיש את הכאב? האדם, הראש. מושכים שערה קטנה בזרת שברגל השמאלית. מושכים. היי, אתה מרגיש את זה. אתה מרגיש את זה. זה לא שם נרגש. אתה מרגיש. אתה דוקר במחט בעקב שברגל. אתה מרגיש. אתה אומר, היי, אתה מרגיש את הכאב. מדוע? כי זה מערכת אחת שהיא קשורה ומחוברת. היום בעולם הטכנולוגי שלנו אנחנו רואים איך שכל העולם בעצם מחובר. ואתה מזין איזה דבר בקצה העולם, וכל העולם כולו מתחבר לזה תוך שנייה אחת. באמצעות הטכנולוגיה אתה רואה שהכל זה מציאות אחת. עם ישראל בתור נשמות ישראל, כל הנשמות זה גוף אחד. מאדם הראשון ועד היום, כולל הנשמות שיהיו בהמשך, זה נשמות של גוף אחד. כשאדם פוגש חברים והוא מרגיש קשר איתם, זה נשמות שנמצאים איתו באותו תא אלוקי של הגוף הכללי שכולל את כל נשמות ישראל מאדם הראשון ועד היום וכן הלאה. אדם פתאום מרגיש קשר עם מישהו, ידידות. אדם, פתאום אתה רואה מישהו, אתה אומר מיד קלטתי אותו, הרגשתי שאנחנו קרובים, אני מתחבר אליו. לפעמים מצמידים לך בן אדם וכמה שאתה מנסה להתחבר, אתה מכבד אותו ואתה מעריך אותו, אתה לא מצליח להרגיש את החיבור. כי זה לא בדיוק מהתא שלך למרות שהוא מהגוף הכללי. ויש לך את הזכות לכבד אותו ולעזור לו ולהעריך אותו. אבל בתוך הכללות עם ישראל, יש נשמות בכל דור ובכל זמן שהם יותר קשורים, כי הם יותר קרובים בגוף הכללי של כל הנשמות של עם ישראל מאז בריאת העולם, מאז מתן תורה ועד היום. שלמה המלך אומר בקהלת, דור הולך ודור בא. זה אותו דור. אותם נשמות שהיו לפני זה נמצאים היום. והקשר בין הנשמות זה קשר פנימי. חתן וכלה, בעל ואישה, מה השמחה הגדולה בחתונה? זה בעצם נשמה אחת. שהקדוש ברוך הוא שם את החתן במקום מסוים ואת הכלה במקום אחר. זה לא נשמות שונות או נשמות אחת ועוד אחת שמצטרפת. זה בעצם נשמה אחת שנמצאת בגופים שונים. ולכן ברגע שאדם מוצא את הכלה המתאימה והיא מוצאת את החתן המתאים, הם מרגישים שבעצם הם מציאות אחת. האריז"ל אומר שהמצוות שהחתן והפעולות הטובות שעשה החתן לפני שהוא פגש את הכלה, וכן הפעולות הטובות שהיא עשתה, בעצם לכתחילה זה באותו חשבון. זה חשבון משותף. ושהיא עושה משהו טוב, החתן פתאום מרגיש טוב, הם לא מכירים עדיין אחד את השני. אבל הוא היום קם עם איזו הרגשה טובה. הקלה שהוא יפגוש אותה עוד שנה או שנתיים, עשתה היום איזה דבר טוב. זה גרם לו משוב רוחני. אבל דרך זה להידך. ככה זה כללות כל נשמות ישראל, שכולם זה גוף אחד. בכל דור, ישנם צדיקים שהם בבחינת ראש. שהם נשמות מיוחדות, והם מניעים את המערכת. מה פירוש שהם מניעים את המערכת? מה מניע אותי? יש לי נשמה, ואני אוכל, אז אני מרגיש טוב, ואז יש, האוכל מתפרק ונהפך לדם, ויש זרימה דם, ואני חי, ברוך השם, בחסדי השם, כל רגע ורגע. לא מדברים על החיות הפיזית. החיות הפיזית באה בעקבות אכילה ושתייה. אבל הדם זה לא חיות פיזית. הדם זה חיות נפשית, חיות רוחנית. יש לאדם קשר רוחני לדברים. יש אדם שמתחבר פתאום למשהו יותר גבוה. הוא מרגיש שמלבד זה שהוא נע ממקום למקום, זז, מתקדם בחיים בעולם, יש משהו פנימי יותר, משהו נפשי, רוחני, אלוקי. מי מניע את החלק הרוחני של האדם? זה אותם נשמות בדור שהם בבחינת ראש.
שאדם פתאום מתעורר לעשות איזה מעשה טוב. הוא מתעורר משהו קצת לוותר על האני שלו. ולעשות משהו לטובת הכלל. בעקבות מה זה בא? יש איזה מישהו שמניע אותו לזה. מניע אותו בעקבות תובנות שהוא לומד כרגע. מניע אותו בעקבות איזה מראה שהוא ראה. מניע אותו בעקבות איזה סיפור שהוא שמע. והדברים הללו מניעים אותו. ישאל השואל, מה זה קשור עם הצדיק? יש צדיק שנמצא באיזה מקום והוא מניע אותי? אני למדתי, קראתי, שמעתי שיעורים בחינוך, שמעתי שיעורים של מוסר ומידות טובות, ולכן אני מניע את עצמי. זה לא קשור עם איזה נשמה של צדיק שעוזרת לי. הזוהר הקדוש קורא לנשמות של הצדיקים בשם ראיה מאמנה. ראיה מאמנה, התרגום זה רואה נאמן. מה התפקיד של רואה? רואה לוקח את הצון, מביא אותו למקום מראה טוב, והוא נותן למבוגרים את העשב היותר קשה, לכבשים והגדיים היותר רך. ראיה מאמנה, התפקיד של צדיק, לפרנס לך את האמונה. כל אחד מאיתנו יש לו אמונה. היא נמצאת בפנים. והיא מתגלית ברגעים מסוימים. אבל האמונה יכולה להתגלות מתי שהוא מחתן את הילד, או מתי שקרה לו איזה נס, או לא עלינו באיזה רגע של מצוקה, פתאום מתעורר אצלו, אומר, ריבונו של עולם, תשמע את התפילה שלי. יש לו אמונה. אבל האמונה הזאת היא מבקרת אצלו. היא לא דבר שזה חי אצלו. זה לא נהפך להיות לחם חוקו. כלומר, כמו שלמדנו בתלמוד, שהגנב הולך לגנוב, הוא אומר, ריבונו של עולם, תציל אותי שלא יתפסו אותי. וכמה שנדמה לו שהוא שומע רעשים של משטרה, הוא עוד יותר מתפלל, ריבונו של עולם, תושיע אותי. הוא מאמין שרק הקדוש ברוך הוא יכול להציל אותו כרגע מהגניבה, כרגע מהמשטרה. אבל האמונה שלו זה לא אמונה פנימית. זה נקרא בלשון החסידות, יש צמצום, מסך, נתק, בין האמונה שנמצאת בלב למודעות במוח. הוא בטח לרגש הלב, ולכן גם במבחן המעשי זה לא קשור. אני מאמין. אבל אני מאמין איך שלי זה נדמה, ואני לא מחבר את האמונה לדבר פנימי. התפקיד של צדיק, בדברי תורה שהוא מלמד אותך, בהדרכה שהוא מנהיג אותך, בתפילות שהוא מתפלל עליך, מכיוון שהוא נשמה שהוא בבחינת ראש, ומוח, הוא נותן לך את היכולת לפשט את האמונה ליום יום. אתה לא צריך להגיע לאמונה רק בימים מיוחדים. צריכים לחיות את האמונה בהשם כל רגע ורגע. מישהו לא ענה לך איך שרצית שהוא יענה לך. מישהו לא קיבל אותך בסבר פנים יפות איך שרצית. בבית, בעבודה, האם פה גם צריך להתחבר לאמונה בהשם? או שאמונה בהשם זה רק מתי שיש איזו בעיה כללית לעם ישראל. אז אתה אומר, מי יושיע אותי? האלוקים יושיע אותי. האמונה זה מפתח רק בעיתות צרה או שמחה? או שהאמונה צריכה להגיע לידיעה? מה זה נקרא ראיה מאמנה? הוא מפרנס אותך. הוא לא נותן לך ריח. הוא נותן לך אוכל, תאכל. אבל צריכים לאכול את הדברים. אדם לא יכול להיות צבע מלהסתכל על דברים. אדם לא יכול להיות צבע מלהריח דברים. סבי האדם יכול להיות אם הוא אוכל אוכל בריא באופן הנכון, בזמן הנכון, שהאוכל יתבשל טוב, אוכל שנעשה על ידי מי שמבין ויודע איך לעשות את הדברים נכון, ואז שאתה אוכל את הדברים אתה פתאום נהיה איש מלא פעילות, אקטיביות. כמו שיש אוכל גשמי, יש גם אוכל רוחני. אדם קם בבוקר ואין לו חשק. הוא נמצא במצב דאון כזה. מצב מצב של מרירות, דכדוך, עצבות. הוא היה רוצה היום לצאת, לפגוש אנשים. אין לו חשק. בגלל שזה אמר לו ככה, זה אמר לו ככה. אין לו את החיות, אין לו את האנרגיה. אתה מחפש איזה אנרגיה שתרומם אותך, שתגביע אותך? ושתגביע אותך בכיוון הנכון. הרי אפשר לאכול מאכלים, עוגות וכל מיני גלידות, שזה נדמה לך שזה מאכיל אותך. נדמה לך שאתה נהיה מזה יותר חי. אתה אוכל איזה עוגה טובה, גלידה טובה, וכל הסוכרים עולים, ונדמה לך שאתה עכשיו הכי אקטיבי,
ובעצם אתה הרסת את עצמך. למרות שברגעים הראשונים נדמה לך שאתה יותר פעיל, זה לא נקלט, זה האוכל לא מתפרק נכון. לפעמים אתה שומע כל מיני תכנים, אתה קורא כל מיני תכנים, אתה מתחבר לכל מיני תכנים, שהתכנים האלו לא מתפרקים נכון אצלך. מזה לא יהיה פעילות אקטיבית נכונה. מזה יהיה כמו שילד אוכל איזה שוקולד, מתחיל לקפוץ ומתחיל להשתולל. אתה אומר, כן, הוא קיבל אקטיביות. אבל האקטיביות הזאת באה בעקבות מזון שלא מתאים כרגע. מי נותן לך את המזון הרוחני, את המידע הרוחני העדכני, שייתן לך אקטיביות של שמחה ושלוות נפש במה שאתה עושה כרגע? יום רגיל, יום אפרורי רגיל. לא יום שאתה כרגע מקבל תעודת הוקרה, ולא יום שמכבדים אותך במשרד, ולא יום שעוד יום שזה יום שגרתי לכאורה. אבל אין יום שגרתי. כי אם הקדוש ברוך הוא נתן לך עוד יום, הוא אומר לך, תהיה אקטיבי. תהיה אקטיבי, היום זה לא אתמול. היום תפגוש אנשים שלא פגשת אתמול. היום קיבלת עוד יום, יש לך עוד שליחות היום. מי נותן לך את הכוח? התכנים שהצדיק מעביר לך בתורה שלו, אם תלמד אותם ותתחבר אליהם. ללמוד זה לא לקרוא. אנשים טועים. אנשים חושבים שללמוד זה כמו שאדם קורא איזה מידע באינטרנט. למידה, הכוונה לומר שאתה קורא דבר פעם, פעמיים, שלוש. לאחר מכן אתה יושב ושואל את עצמך, מה התחדש לי בחלק הנפשי והרוחני שלי בעקבות מה שלמדתי עכשיו? זה הייתה צבירת מידע. כלומר, היה מידע באינטרנט והמידע נמצא אצלי עכשיו בראש. הדיסק מהאינטרנט עבר לדיסק בראש. אני עצמי לא השתניתי, נשארתי אותו דבר. עם אותם מידות ואותו נפש, מהלכי נפש שהיה לי אתמול. איך שהסתכלתי על העולם אתמול, אני מסתכל גם היום. או שהלמידה הזאת גרמה לי חשיבה מחודשת על השליחות האלוקית שלי בעולם. וכל אחד מאיתנו הוא שליח של הכוונה העליונה. אין פרצופיהם שווים ואין דעותיהם שווים, כי לכל אחד יש שליחות אישית. אבל השליחות הזאת היא כל יום מחדש. זאת אומרת, גם אתמול עשיתי את זה. מה נותן לי כוח היום מחדש להיות אקטיבי? ולא להיות אקטיבי, להתקדם. להתקדם ולראות את העולם באופן חיובי. ולראות כל מצב שקורה איתי, איך השם מנהל אותי לכיוון מעלה, לא לכיוון מטה. גם אם נדמה לי שכרגע הוא עוצר אותי, גם אם נדמה לי שסגרו איזה דלת בעדי, וגם אם מישהו אמר לי משפט שלא היה צריך לאמר, וזה לא היה נעים לשמוע את זה, איך אני הופך את זה לדבר חיובי? איך אני מתרגם את זה, מה הכוונה, מה המסר החיובי שאני צריך ללמוד מזה? ואיך אני מניע את עצמי קדימה, בעבודה הפנימית הנפשית שלי? על זה צריכים את התכנים שהרב מלמד. מכיוון שהנשמה של הצדיק, זה נשמה שמגיעה מעולם יותר גבוה, ומכיוון שהוא רואה את הדברים באופן ברור ובהיר, איך שהדברים הם מצד הכוונה האלוקית, אנחנו רואים את הדברים מצידנו. מה לי יהיה נעים, מה לי יהיה נוח, מה יקדם אותי, איך אני אסדר את עצמי, איך אני אסדר את מי, זה אנחנו. ככה השם ברא את רוב רובם של האנשים. שהאדם כל דבר שואל מה ייצא לי מזה. איך זה יקדם את המעמד שלי, הכלכלי, הכבוד, איך זה יקדם את המניות שלי. ככה האדם בדרך כלל חושב. מעטים האנשים שקמים בבוקר ואומרים, יש כוונה אלוקית, יש עם ישראל. השם ברא את העולם בשבילי, זה כוונה אלוקית. ואני בן שלו, ואני שליח שלו. והשם נתן לי היום יכולת לייצג אותו בעולם. ואני בדיבורים שלי, במחשבות שלי, לא רק בדיבורים שלי, אני יכול להאיר את העולם ולשנות את העולם הקטן והגדול. זה תלוי בי עד כמה אני אלמד את התכנים הנכונים, ואני רואה שהתכנים האלו מלמדים אותי. אם שלומדים שיחה של הרבי, או שלומדים מאמר של הרבי, או שלומדים פרק תניה, לפני השיחה ואחרי השיחה נשארת אותו דבר, לא יכול להיות. לא למדת את הדברים. לא שצברתי עוד מידע. צבירת מידע זה מכל מידע שאתה קורא באיזה תחום, צברתי עוד מידע. זה לא עשה לי שינוי מהותי. זה לא עשה לי שינוי נפשי. זה לא גרם לי חשיבה מחודשת. למדתי, צברתי עוד מידע. את זה, ויש לי עוד צבירת מידע. עוד נושא שאני, קניתי עוד נושא שאני יודע.
אין פה התחדשות מיוחדת. גם שאדם לומד את פרשת השבוע, אם הוא קורא את פרשת השבוע השבת, אומר, אני זוכר זה משנה שעברה. אתה זוכר זה משנה שעברה? לא שמעת קריאת התורה, לא קראת את הפרשה. אני זוכר משנה שעברה, כן כן, פרה אדומה ומי מריבה, אני זוכר, הרב שאל שאלה וענה תשובה, בסדר, אני זוכר את הדברים. מה, השם נתן לך את השנה כדי שתלמד את פרשת השבוע כמו שנה שעברה? כשזה עבר שנה שלמה? שתישאר באותם תובנות שהבנת שנה שעברה? מה עשית שנה שלמה? ראית דברים, שמעת דברים, תלמד את זה מחדש. יותר עמוק ויותר נפשי ויותר פנימי. הרי התורה היא החיים, זה ההדרכה של היהודי. התורה זה לא מידע, התורה זה לא סיפורים. התורה זה החיים של האדם. זה החיים, פה הוא מקבל את ההדרכה האלוקית. אתה לבד מבין מה צריך לעשות? לבד? מאיפה אתה יודע לבד מה צריך לעשות? שמעתי מהרבי פעם בהתוועדות, היה פעם איזה גוי שגנב תפילין. באו אליו לבית, וראו שיש תפילין. אז שאלו אותו, מאיפה יש לך את התפילין האלו? אז הוא אמר ברוסית, אני סם זפוג'ניק, אני סנדלר לבד. אני סנדלר, עושה דברים לבד. הוא לא קלט שמיד הבינו שהוא גנב את התפילין. הוא אמר, אני סנדלר, אני עושה כאילו סוגי נעליים. הרב היה משתמש במשפט הזה, שלפעמים האדם אומר, אני לבד מבין את הדברים. על סמך מה? איך אתה כל כך בטוח שאתה מבין נכון? אין לך את השוחד של אהבת עצמך? אין לך אינטרסים? אתה נקי מאינטרסים? אתה נטול אינטרסים? אתה אדם נקי, אתה חושב רק על המטרה? אין לך פה איזה משהו בכל אופן, בתת מודע, איזו נגיעה? מאיפה אתה יודע שאתה חושב בצורה נכונה ובריאה? אדם צריך מישהו שידריך אותו. זה מאוד קשה לאדם לקבל הדרכה עם מישהו אחר, כי זה פתאום מעמיד אותו במצב כזה שאני לא במרכז. יש עוד מישהו שיכול לתת לי הדרכה ממקום יותר גבוה. מה הפסול בזה? השם ברא את העולם, יש ידיים, רגליים, לב, ראש. תשמח שיש מישהו שיכול לתת לך הדרכה נכונה. אדם צריך לסמוך בזה, מישהו מדריך אותו. מישהו שהוא יכול לסמוך עליו. אתה יכול לסמוך עליו? תסמוך עליו. אתה יכול לסמוך על עצמך? אז אתה צדיק. אם אדם מרגיש שהוא יכול לסמוך על עצמו, הוא מרגיש שהוא נקי בתוך עצמו, אז הוא באמת בדרגה גבוהה מאוד. אבל כל אחד מאיתנו יודע שזה לא בדיוק ככה. על כל פנים, ברוב הזמנים. יש רגעים שאנחנו באמת מצליחים לשכוח מעצמנו ולחשוב על הנקודה ולהיות נטולי אינטרסים לזמן מה. וזה אפשרי. אבל לדעת שאתה הולך בכיוון הנכון, צריך שיהיה קשר אישי עם הצדיק. למה צריך שיהיה קשר אישי? כי אחרת אתה עיוור שמגשש באפילה. מה הפירוש עיוור שמגשש באפילה? אתה בנית על עצמך איזה דרך, אתה מבין, אתה מחליט. ישנם אנשים שמה שאומרים להם, הכל מסתדר לפי איך שהם מבינים. זה הכל מסתדר, זה הכל מסתדר. אתה לא יכול להגיד להם משהו חדש. כי מה שהוא שומע, הוא מסדר את זה לפי התפיסה האנושית שלו. לקבל משהו ממקום יותר גבוה, להגיד, רגע, יש משהו שנאמר מלמעלה. אני לא מבין. קיבלתי תובנה חדשה. צריך לשנות, לעשות מחדש, לחשב מסלול מחדש. אנשים מפחדים לחשב מסלול מחדש. תחשב מסלול מחדש יותר טוב, יותר טוב, יותר איכותי. תהיה יותר נחמד ויותר עדין ויותר מאיר ויותר פנימי ויותר נפשי ויותר רוחני ויותר חושב למען טובת הכלל ויותר רואה את העולם בצורה חיובית. מה אתה מפחד לחשב מסלול מחדש? זה לטובה ולברכה. זה לא לוקחים אותך אחורה, לוקחים אותך קדימה. מי עוזר לך בזה? מי שמסתכל על הדברים מלמעלה. יש מי שמסתכל על הדברים מלמטה. איך זה יקדם אותי? אם אתה חושב איך זה יקדם אותך, אתה לא יכול להגיע לנקודת האמת. אם אתה חושב על המטרה למעלה, על המטרה האלוקית, פה אתה יכול להתקדם. כל זה היה הקדמה שההתוועדות היום ג' תמוז שייכת לכל אחד מאיתנו. לי יש קשר לצדיק? בטח. אני יד, אני רגל, יש נשמות שהם ראש ומוח. והם, התפקיד שלהם לפרנס את האמונה. ראיה מאמנה. לפרנס את האמונה. אתה חי עם האמונה? או שהאמונה זה רצפט מפעם לפעם. שמעתי פעם מיהודי חסידי, הוא אמר, אצל הרבה יהודים צדיקים זה ויטמינים. יש הרבה יהודים שצדיק זה ויטמין.
ויטמין C, ב-12, זה ויטמינים. הוא חי לבד. מסתדר? אבל תשמע, אני צריך מפעם איזה תוסף תזונה. מפעם לפעם שמגיע איזה רגע, הוא אומר, תשמע, כדאי עכשיו לנסוע לאיזה צדיק, אולי ייתן לי איזה ברכה, אולי ייתן לי איזה פוש, תוסף תזונה. זה דרגה טובה מאוד, זה דרגה. אצל מישהו באמת חסיד, הרבה זה לא תוסף תזונה. הצדיק זה לא תוסף תזונה. זה לחם. זה לחם. הוא חי מזה. את הדברים שהוא מבין ביום יום, הוא רוצה לקבל את זה בצורה נקייה, תאורה. הוא לא צריך את הצדיק. אם יש לו בעיה, אז הוא ניגש לצדיק. לא. אני צריך לדעת איך להתנהג ביום יום. אני צריך לדעת איך לקום ואיך לאכול. לבד אתה יכול להסתדר? נו. אם אתה יכול להסתדר לבד ואתה מרגיש שאתה נקי, אז אפשר להסיט, למנות אותך בתור צדיק. אבל אם אתה אמיתי עם עצמך, אתה אומר, תשמע, אני יודע, יש לי הרבה הרבה אינטרסים. כי אני בן אדם. כי אני בן אדם. ובן אדם הוא חי עם עצמו. אז הוא צריך את הצדיק, את התורה שלו ואת ההדרכה שלו ביום יום. לכן מה שחזל אומרים, בימינו בהשם ובמשה עבדו, הביטול לצדיק, התקשרות ודבקות, זה מאוד קשה לבן אדם. כי אדם אומר, מה, אני אבטל את האני שלי? למה? אני גם מבין. אני גם סנדלר לבד. והנה, אני גם מבין. אבל מה אתה מבין? אתה מבין את הדברים באמת נקי וטהור? או שאתה מבין את הדברים? כוונת הדברים, בכל העניין לומר, שכל אחד מאיתנו יש לו קשר, וכל אחד רוצה לו... כי כל אחד רוצה מאיתנו להיות יותר נקי. רוצים את זה. רק היום יום לא נותן לנו. כשיושבים בהתוועדות זה זמן לפנות את קצת את הדברים בצד ולהגיד, אני רוצה להיות אורגינל. רוצה להיות מה שאני באמת. אני רוצה באמת, בוא נשים את הדברים בצד. בוא נשים את החשבונות הקטנים בצד. בוא נדבר כמה רגעים על האמת הצרופה. אני לא יודע אם מחר בבוקר זה יישאר ככה עד הסוף, אבל רושם יהיה מזה. רושם יהיה מזה. איזה חשיבה מחודשת תהיה. יחזיק מעמד לשבוע, עוד שבוע עוד פעם צריך לדבר על זה. בסדר, אנחנו נשים קטנים, אז עוד פעם יושבים, ועוד פעם מדברים על זה. זה התוועדות חסידית. התוועדות חסידית, הלא רשמי בהתוועדות חסידית, לדבר על דברים נפשיים שנוגעים בלב, בנקודה הפנימית של כל אחד מאיתנו, לא במעטפת החיצונית. איך זה ייראה, ואיך זה יישמע, ואיך זה יתקבל. זה חשוב. אבל זה שלב בית גימל. שלב ראשון, איפה אני עם עצמי בתוך הדברים? לחיים, לחיים, שניפגש בנקודה הפנימית. חיים, לחיים. אני זכיתי להיות אצל הרבי בזמן שהרבי עשה את הסדר הזה לבד. הראשון. כן, הראשון. כן, אני הייתי אז אצל הרבי. אני אספר דבר שלא סיפרתי הרבה, אבל עכשיו גימל תם זה אפשר לספר. הרבה אנשים הציעו לרבי לעשות איתו את הסדר. היה ילד שההורים, אבא שלו היה שמש בבית של הרבי. הוא היה ילד כזה שהרבי תמיד חיבב אותו, כי הוא הסתובב בבית. אז אמא שלו שלחה אותו ואמרה שההורים שלי מזמינים, שהם רוצים להיות עם הרבי ביחד, שלא יישאר לבד. כי זה היה, חסידים לא יכלו להבין את זה שהרבי יישאר לבד בחדר. כל שבת הוא ישב לבד בחדר, אבל ליל הסדר. לא יכול להבין את זה, היה מאוד קשה. אז הרבי אמר לו, תגיד לי אמא תודה רבה, אבל אני אעשה את הסדר עם חמי כאן. קורא, אני אעשה את הסדר, חמי ואם בעולם האמת. מה, אני אעשה את הסדר עם חמי כאן בחדר. אחר כך הגיע איזה יהודי זקן, שלמד אצל הרבי רשב, יהודי מבוגר. הוא אמר, אנחנו החלטנו כמה יהודים שאנחנו נבוא, להיות עם הרבי ביחד לסדר. אז הוא אמר לו, אני לא זוכר את המינים, הרבי אמר לו, כל אחד יש למשפחה וזה. יש לך ילדים, בדין עוד לא זוכר איך הרב אמרנו. בקיצור, הרב היה בחדר לבד. עכשיו, בחדר לבד לא היה איתו אף אחד. אף אחד. אני אגיד דברים שלא יודע אם אפשר, אם יכולים להבין את הדברים. בחדר שלו, בשבת, הרב היה משאיר מנורת לילה. ביום הרגיל היה הכל. שבת לא היה משאיר מנורת לילה. היה לו שלוחה מנורת לילה, והוא כל הלילה ישב ולמד מול המנורה. היה תנאי של הרבי, עם הרבי עם חמיב, שבליל שבת הוא לא יעלה על יצואב. כמה תנאים? אחד מהתנאים, רבי היה משאיר את המנורה על הזה, כל הלילה הוא היה יושב. אז בליל הסדר חיכו לראות מה יהיה, איך זה... אני הייתי תלמיד, הייתי בן 17-18, אחרי דר ליל הסדר בלילה נשאר אותו אור. יש שני מנורות קטנות בצד ומנורת לילה של השולחן. כל השולחן. טוב.
בתור בתלמיד, אמרתי, מה, הרב עושה פה את הסדר, אני אלך לעשות את הסדר בישיבה? היה לנו... אז החלטתי שאני עושה את הסדר שם בחדר ליד. הבית כנסת של הרב היה ריק לחלוטין. ליל הסדר. הרב דיבר שיחה, אחרי הערבית הוא דיבר שיחה, דברי תורה, בייר על הסדר כמה דברים, וגם זה דבר כזה מוזר. היה באותו ערב פסח, הרב דיבר שיחה אחרי שחרית, אחרי מנחה, ערב פסח אחרי מנחה הוא דיבר איזה 40 דקות. וכולם מקשיבים, ערב פסח יש זמן, דיבר ביור על ההגדה, ואחרי הערבית עוד פעם דיבר על ההגדה. והסדר שאחרי שערבית מדבר חוזרים. אז ישבו איזה שעה שלמה לחזור את הדברים, והרב נכנס לחדר. ואני בתור בחור אמרתי, מה, אני אלך לעשות את הסדר לתלמידים? אז הבאתי כמה מצות לזה, החלטתי שאני אשב בבית כנסת שם הקרוב, ואני אשב שם לעשות את הסדר. נו, אז ישבתי שם ועשיתי את הסדר. הייתי לבד עם עוד אחד, עוד חבר אחד. צריך להבין, הבית כנסת ריק, כנסת שנכנס על 5,000 אנשים, ריק, 9 בלילה, והרבי נמצא בחדר לבד. ובחוץ החדר שמו לו את הדברים שהיה צריך, והרבי נכנס, אף אחד לא היה. אף אחד מסכים, כל איזשהו משפחה. בסדר, אמרתי את הסדר וזה, ואני יושב פה במרחק של 2 מטר מהחדר של הרבי, בתור איש כנסת קטן. בקיצור, לאחר מכן עמדתי בחוץ, אמרתי, נראה, אולי הרבי יצא לשפוך חמתך. אולי הוא יצא. המנהג שפותחים את הדלת. בקיצור, אחרי שאמרתי את הסדר וזה, אני עומד בכניסה לבית כנסת, לפתח, והדלת סגורה. הדלת סגורה, סגרו את הדלת. זה 11 בלילה. מי שמכיר, זה רחוב של רשות הרבים. שם זה רחוב ראשי של מיליון אנשים עוברים כל יום. הרבה על הדלת שלו, החדר, זה לא חדר צדדי, זה חדר שנושק לרשות הרבים. הדלת נפתחה. הרבה החזיק אגדה של פסח ביד, הלך עם נר, והיה לו, הוא לבש אבנט, גרטל, קרוע. אחר כך שמעתי שזה אבנט של הצמח צדק, שהוא לבש שזה רק בליל הסדר, לבד. הוא פתח את הדלת, הוא לא הסתכל על אף אחד. הוא הלך ככה, יצא החוצה, הסתכל ככה לרגע על השמיים, כמה שניות, הסתכל על האגדה, הוא אמר שפוך חמתך, דקה, כמה שזה לא יכול להגיד אותך, הוא לא הסתכל עלינו לגמרי. הוא עשה סיבוב בחזרה, נכנסים וחזר בחזרה לחדר. אחר כך למחרת כולם שמעו שהרבי יצא. אז למחרת בלילה השני כבר חיכו המון המון בחורים. ואז הרבי יצא מדלת שנייה. הוא יצא גם, אבל יצא מדלת שנייה, יש כמה דלתות שהוא יצא. הוא עשה ככה את הסדר לבד, למחרת הבוקר. מה שאתה מתאר את העניין הזה, את ה... כמה שהרבי דיבר שאצל חסידים ואצל יהודים צריך להיות הכל בהרחבה. ושחסיד היה מספר לו שהוא עושה דבר בצמצום, הרבי לא סבל את זה. הוא אמר, מה זה? כל מה שיש בעולם הזה בשביל עם ישראל. למה אתה עושה בצמצום? קדוש ברוך, למה אתה לא עושה זה שיהיה פאר? אז הוא דרש את זה, והיה אצלו דרישה שבית חב"ד צריך להיות בהרחבה וביופי ובפאר, שלא יהיה אחד שיגיד שזה לא היה מתאים ולא נכנס. מה, צריך להיות הכי יפה שיכול להיות. הרבי היה מתערב לפעמים בדברים שצריך להיות פה יותר יפה ויותר יפה, שזה יהיה כמו שצריך. שלא יהיה אחד שיגיד שזה לא היה מספיק בסטנדרטים שימצא חן בעיניו. לכבוד השם, שזה יהיה כמו שצריך. ובאו בעצמו במציאות שלו, שהוא היה חי, החדר שהיה 40 שנה, החדר שלו היה הרבה פחות מהסלון הזה. ומהחדר הזה הוא קיבל את כל האנשים, והחדר הזה הוא שם ישב, כל המערכת, את כולם הוא קיבל בחדר הזה. זאת אומרת, יש... מה שאדם צריך להיות צניעות בפנים איפה שהוא נמצא. אבל אם בשביל לעזור ליהודי שני צריך שיהיה הכל הכי יפה, תעשה את הכל הכי יפה. אם המטרה שלך בשביל לעזור ליהודי לחבר אותו, לקרב אותו, ולכן צריך שיהיה הכי יפה והכי מפואר, תעשה שהכי יפה, שיהיה הכי יפה. אתה לעצמך, אם אתה יכול להסתדר גם לי, זה בסדר. אתה לא חייב. הצניעות הזאת והפנימיות הזאת יחד עם ה... והתהלכה ברחבה, אחד הסימנים של חסיד חב"ד, שצריכים להשתמש בכל מה שיש בעולם הזה לצד הקדושה. שיהיה הכי טוב והכי מפואר והכי גדול. כי הרבי אמר, יהודי צריך להיות הכל ברחבה. לא צריך שישום דבר. אבל אצל הרבי זה היה הרחבה שלו. מבחינתו זה היה מה שהיה מספיק בשבילו. הוא לא דרש את זה מאחרים אף פעם. זה לא שהיה משהו, הוא היה את החדר שלו ושם הוא היה נמצא. שם הוא הרגיש, זה השליחות שלו מה שהוא היה. כשהוא דיבר לאחרים, הוא דיבר באופן אחר לגמרי.
ההבדל הזה בין מה שאתה בפנים, מה שאתה מרגיש, איך אתה צריך לשדר את הדברים כלפי חוץ, זה נקודה מאוד פנימית, שכל אחד מאיתנו, מה שאתה דורש מעצמך, תדרוש לעצמך. לאחרים תיתן הכל הכי טוב שיכול להיות. אתה רוצה להיות צדיק, הרב תמיד אמר, חזר על הלשון, את כל ההידורים תעשה על חשבונך. על החשבון השני תיתן שהכל יהיה בהרחבה. אתה רוצה לעצמך להדר ולעשות כל מיני דברים, על חשבונך אתה יכול. בשביל יהודי שני אין גבול לטרחה שאתה צריך לתרוח. למה? כי הוא בן אברהם, יצחק ויעקב. השני צריך גם לחשוב עליך ככה. אתה מול עצמך תעשה איך שאתה מבין ביחס לעצמך. וביחס לזולת, רוצה לסיים בוורט אחד ששמעתי מהרבא. הרבא אמר, יש חזל אומרים, משיח בא בהסך הדת. משיח בא בהסך הדת. כשמשיח יגיע, אז יהיה כזה משהו פתאום, וואו, הפתעה. לא יחשבו על זה. אז הרבי שאל בהתוועדות, מה הכוונה משיח בא בהסך הדת? הרי כל הזמן אומרים לנו, תחכה למשיח, תאמין בביאת המשיח, תצפה לביאת המשיח, תבקש שהוא יבוא. בתפילה אנחנו אומרים לישועתך, קיווינו כל היום. יהודי שלא מחכה לגאולה, אז הוא לא, אז חסר לו בעיקרי האמונה. כי העולם נברא למטרה מסוימת. המטרה שהעולם נברא, זה לזמן של משיח. מה הכוונה לזמן של משיח? עולם מתוקן. עולם שכל אחד יחייך לשני. עולם שכל אחד יפרגן לשני. עולם שכל אחד ישמח שהשני מצליח יותר ממנו, והוא ירגיש בזה שמחה. בשביל זה העולם נברא. כל מה שקורה עכשיו זה הכנה. זה נשמע לנו מוזר. 5,780 שנה זה עדיין הכנה? כן. חז"ל אומרים לא איברא עלמא אלא למשיחא. כמו ששת ימי השבוע הכנה לשבת, ככה כל העולם זה הכנה לקראת עניין של שבת. אז אנחנו מחכים לזמן שהעולם יהיה עולם מתוקן. אז מה הכוונה שמשיח בא בהסך הדת? הוא יכול לבוא בהסך הדת? הרי אדם צריך לצפות לגאולה. כשאדם מגיע לעולם האמת, שואלים אותו, ציפית לישועה? אנחנו אומרים בתפילה לישועתך, קיווינו כל היום. הסביר הרי בנקודה מאוד מאוד חשובה ומעניינת. מי שלמד חסידות יודע, יש חוכמה, בינה, דעת. מה ההבדל בין חוכמה, בינה ודעת? בקצרה, חוכמה זה נקודה. אתה יושב על איזה עניין, פתאום ברק, וואו, עליתי על רעיון. זה נקרא חוכמה. המילה חוכמה, כוח מה. עלה לי איזה רעיון, אני עוד לא יודע להסביר אותו, אבל עלה לי איזה נקודה. בינה, אני מתבונן בדברים ובונה את הדברים. בינה מלשון בניין. אני מתבונן, חושב, מדמה, משליך, משווה, פתאום נהיה לי ציור שלם. זה בינה. זה אבא ואמא. אבא זה נקודה הראשונה, אמא זה תשעה ירחי לידה. שמה בני מוסר אביך, נקודה. תורה תימך, תורה שבעל פה. זה ביור. מה זה דעת? מה זה דעת? חוכמה זה נקודה, בינה זה הרחבה. אתה יודע מה זה דעת? דעת זה הפנמה של הדברים. מה אני מרגיש? למדתי, הבנתי, הרחבתי, זה אני? או שזה רק מידע שיש לי? זה נהפך להיות חלק ממני? אני מקושר לזה, מחובר לזה? או שזה רק מידע שאני צובר? חוכמה ובינה זה צבירת מידע. דעת, בלשוננו היום, זה הפנמה. אני מרגיש את הדברים, אני מתחבר לדברים. כתוב בפרשת בראשית, והאדם ידע את חווה אשתו. כלומר, יש פה חיבור פנימי, רגש פנימי, שגורם להפנמה ולתוצאות מעשיות. איפה הדעת שלנו נמצאת ביום יום? מה אנחנו מרגישים? מה אנחנו יודעים ומה אנחנו מרגישים? מה אנחנו יודעים? שצריכים להיות הורים טובים, שצריכים להיות בעלים טובים, שצריכים להיות אנשים טובים, שצריכים להיות יהודים טובים, שצריכים להיות אנשים טובים. זה מה שאנחנו יודעים. מה אנחנו מרגישים? מרגישים את מה שאנחנו צריכים, מה שאנחנו רוצים לעצמנו. מה שאנחנו יודעים לא מתחבר עם מה שאנחנו מרגישים. איפה הדעת שלך נמצאת? בעצמך. אתה מרגיש את עצמך. דבר יש ככה שם ברא את האדם. הוא מרגיש את עצמו. הוא במרכז. הוא מבין שצריך להיות אחרת. אבל מה אני יכול לעשות? אבל אני מרגיש אחרת.
אני מבין, הדרשה יפה, הרצאה יפה, הרעיון יפה, מאוד יפה להתוועדות ולרעיונות לדבר על זה, אבל אני מרגיש אחרת. זאת אומרת, הדת של כל אחד מאיתנו נמצא בעצמו. משיח בא, מתי יהיה לך גאולה פרטית וגאולה כללית? בהסך הדת. שתשיח את הדת מהמקום שהדת שלך נמצאת. אז הוא יגיע. משיח בא, אתה יודע מתי תיגל את עצמך? שתשיח את הדת עם מה שאתה מרגיש. אני מרגיש שאני את עצמי. אתה רוצה להביא לעצמך גאולה? אם הצלחת להשיח דת מאיפה שאתה נמצא, מאיפה שאתה מרגיש, זה גאולה. אם אתה חושב על העניין ולא על עצמך, אתה בגאולה. אם אתה חושב איך אני מקדם את עצמי, אתה בגלות איומה. גם אם אתה חושב איך אתה מקדם את עצמך מבחינה רוחנית, זה עדיין גלות. גאולה, שאתה חושב על המטרה, על היעד. ומי אומר לך מה זה המטרה? התורה. והרבה מנחה אותך לדעת את הדברים נכון. כי אתה קרוב אצל עצמך. אנשים יכולים תמיד לסדר את הדברים, מה שנעים להם, ולהדביק תווית כשר. כדי לדעת שהדברים באמת נכונים, צריך מישהו שיכוון. צריך מישהו שיכוון, כי אנחנו אנשים קטנים. משיח מגיע בעסק הדת. כשאנחנו נמצאים היום בהתוועדות ג' תמוז, אני חושב לעצמי, אם הייתי עכשיו נכנס לרבה, מה היה אומר לרבה? נו, מה שאתה עושה הכל טוב ויפה, אבל מה אתה עוד יכול לעשות? מה אתה עוד יכול לעשות? זה מה שאתה יכול לעשות, זהו. באמת, עם יד על הלב זה מה שאתה יכול לעשות? באמת, אתה עושה ככה ואתה עושה ככה וזה. כל הכבוד. אני מעריך את מה שאתה עושה וישר כוח על מה שאתה עושה. אבל תגיד לי, זה מה שאתה יכול לעשות? אתה לא יכול לעשות למען עם ישראל יותר? אתה לא יכול לעשות למען יהודי שני יותר? אתה לא יכול לשים את עצמך יותר בצד? זהו, זה מה שאתה... זה הרמה של היכולת שלך? אתה לא מרגיש זכות לעשות יותר? אנשים הרי טועים, יש להם קליפה שנקראת אני פרייר. למה אני צריך לעשות את זה? אתה פרייר או שמזכים אותך? למה שאני אעשה את זה? שאחר יעשה את זה. יש מספיק אנשים שיעשו את זה. אם נותנים לך הצעה של מיליון דולר, אתה גם מעביר לשני? למה ההרגשה שמתי שמציעים לך לעזור לטובת הפרט או לטובת הכלל, אתה מרגיש שמנצלים אותך? אולי מזכים אותך? מי אמר לך שמנצלים אותך? לשנות את הכיוון של החשיבה. לא מנצלים אותך, מזכים אותך. מזכים אותך. נותנים לך זכות לעשות משהו. אפשר אחרים יעשו, אל תדאג. אם אתה לא תעשה, הקדוש ברוך הוא ימצא את אותם אלו שמבינים שהם לא פריירים. שהם מבינים שזה זכות. אבל למה אתה חי בתחושה שמנצלים אותך? אולי מזכים אותך. למה שאני אעשה? למה שאני אעשה? ברוך השם שנותנים לי את האפשרות לעזור. אתה שמעת על משהו ואתה יכול לעזור, מה אתה שולח את זה למישהו אחר? אתה יכול לעשות, תעשה אתה. לא, שהשני יעשה. אם אתה לא יכול לעשות, אתה לא יכול לעשות. אבל אם אתה יכול לעשות, למה אתה שולח את זה למישהו אחר? אתה מרגיש שזה לא זכות, מנצלים אותך. למה אתה מרגיש ככה? הקדוש ברוך הוא שולח לך מתנות, ואתה מעביר את זה למישהו אחר? וזה נקודה מאוד חשובה. היום כל אדם אומר, אחרים יעשו את העבודה. הוא יעשה, הוא יעשה, הוא יעשה, הוא יעשה, הוא יעשה. למה הוא יעשה? תעשה אתה את הדברים. חפריים, תחטוף. העולם הזה צריך לחטוף. תחטוף כל מה שאתה יכול לעשות, תחטוף. האם אתה מנצל את הכוחות שלך כראוי? האם אתה מרגיש שזה זכות לנצל את הכוחות? להתאמץ בשביל יהודי שני? להתאמץ בשביל לעזור לאיזה עוד דבר שיכול לעזור לעם ישראל? לפי מה שצריך לעזור, העזרה האמיתית שיכולה לעזור. דברים שבאמת עוזרים, לא דברים שנדמה לך שאתה עוזר. דברים שבאמת עוזרים. אתה יכול לעזור, תתאמץ, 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 תתעייף מזה. כמה פעמים שמעתי מהרבה, שאתה מרגיש שאתה שליח של הקדוש ברוך הוא, אתה לא מתעייף. אתה מתעייף? איך אתה יכול להתעייף? אתה בשליחות אלוקית, איך אתה יכול להתעייף? אם זה שליחות של הכבוד שלי, גמרנו, אני כבר נחנקתי מכבוד, כמה אני צריך עוד? גמרנו, תעייפתי, נגמר לי כבר הבטריות, כבר מכבדים אותי, מכירים אותי, גמרנו, מספיק. אבל אם אתה נמצא בשליחות אלוקית, אתה לא יכול להתעייף. אתה מרגיש תמיד, אני יכול לעשות עוד ועוד, ואני שמח לעשות עוד. אני רוצה לעשות עוד. זה הזכות שלי. אני לא מרגיש פרייר בזה. זה מתחיל בבית,
שהילדים מבקשים ממך משהו, שהאישה מבקשת משהו, שבבית כנסת מבקשים ממך משהו, שמתקשרים אליך, אז שהשני יעשה. נתנו לך את הזכות, מה אתה שולח לשני? אתה רוצה שהשני יעשה? אתה מיותר? השני יעשה. בסדר, אז אתה מיותר, אתה מכריז שאתה מיותר. הוא יעשה, הוא יעשה, הוא יעשה, הוא יעשה. למה שהוא יעשה? הרבי, כל דבר ששלחו לו, הוא התחבר. כל מי שהגיע, הוא חיבר אותו. לא היה כזה מציאות. כל אחד צריך לעשות ולעשות ולהתמסר. אין גבול, אין גבול. כל זמן שלא ממלאים את התאווה של הקדוש ברוך הוא, אין גבול. מה זה למלות את התאווה של הקדוש ברוך הוא? עולם מתוקן. כן, הולך להיות כזה עולם. זה נדמה לנו חלום. קורונה היה לנו נדמה גם חלום. לפני חצי שנה, אם מישהו היה אומר מה שמתרחש היום, אם אתה משוגע. אמריקה, העולם, יגיע לכזה שפל, לכזה אין עונים, לא יודעים מה לעשות. השתגעת? בעולם המודרני של היום יש פתרונות להכל. הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע לי, יש חלומות ואני מכין את העולם איך שלי נראה. אז יש חלומות שכתובים בתורה. והחלומות שכתובים בתורה יתקיימו אחד לאחד. כי זה בילד אין. אתם יודעים איזה בילד אין? זה רצון עצמי של הקדוש ברוך הוא שנמצא בתוך העולם. שהעולם יגיע למצב שלא יהיה לא רעב ולא קינה ולא שנאה ולא מלחמה ולא תחרות. ומה יעשו? מה יעשו בעולם הזה? ידעו את השם. ידעו. הרמב״ם, שהיה מלומד ומשכיל ורופא, כותב, מה יהיה בימות המשיח? הוא כותב את זה באופן הכי ברור. ולא יהיה עסק כל העולם כולו, אלא לדעת את השם בלבד. שנאמר, כי מלא הארץ דעת השם, כמים לים מכסים. אתה יודע מה יש משיח יבוא? אנחנו נזכה להכיר את הבורא יותר, להתחבר איתו יותר. לא שנפסיק לאכול, לא שנפסיק לחיות, לא שנפסיק להתנהל במסע ומתן, אבל בכל דבר נרגיש איך אנחנו יודעים אותו יותר, איך רואים אותו יותר, איך מתחברים אליו, איך אתה מתחבר לנשמה שלך יותר. אנחנו נמצאים היום בזמן שצריכים ליטום את הזמן הזה. נמצאים בסוף זמן הגלות. צריך ליטום את הרגעים האלו. להיות מונחים בדברים אמיתיים. לא לבזבז את הזמן על דברים של מה בכך. לא לבזבז את הזמן על דברים שהם הבלי הזמן. להשקיע את הזמן בדברים אמיתיים. להשקיע את הזמן לעזור ליהודי. להשקיע את הזמן ללמוד איזה עוד וורד בחסידות. למה ללמוד עוד וורד בחסידות? כדי להיות איש חי. לא להיגרר. אל תגרור את עצמך. אל תקום בבוקר, אני צריך לגרור את עצמי. אולי זה יגיד לי מילה טובה, אני ארגיש טוב היום. מזה אתה חי? הוא יגיד לי מילה טובה, אז אני אחיה היום. הוא יכבד אותי, זה ייתן לי משהו, זה ייתן לי. תחיה ממה שאתה עושה. תחיה מהפעילות הפנימית שלך למען הכוונה העליונה. צריך אותך, השם רוצה אותך. אתה פה בעולם, יש לך שליחות, יש לך יכולות. תאמין בזה, תאמין במה שאתה רואה. תאמין ביהודי שעומד מולך, שהוא יעזור לך. ואם תאיר לו פנים, הוא יהיה אוהב שלך. הוא אף פעם לא יריב איתך. וגם אם הוא עושה לך פעם פרצוף, תחזיר לו עוד פעם חיוך. ועוד פעם תדבר איתו, ובסוף אתה תראה שאתם משדרים באותו גל. תאמין באמת הפנימית שמה שהשם מלמד אותנו. תאמין באמת הפנימית שיהודי הוא טוב, וכל אחד הוא נשמה, וכל אחד הוא יעלום. הכל תלוי בך. אם אתה ככה רואה את העולם ואת הסביבה, אתה תראה זה גם הצד השני. אבל אם אתה ניגש לכתחיל, אני במרכז, והשני הוא לא מבין על מה מדובר, הוא צריך לשרת אותי, הוא צריך לכבד אותי, צריך להעריך אותי, צריך להעריך אותך, למה? הוא צריך לעשות את מה שמתבקש, אתה צריך לעשות את מה שמתבקש. אתה נמצא במשבצת מסוימת, נתנו לך זכות לעזור לעוד יהודי. לחיים, לחיים, היום הזה ג' תמוז, שאנחנו היום יושבים ביחד, יושבים עכשיו רבבות יהודים מכל העולם, ומתחברים עם מסר שהרבי מלמד. עם מסר שהרבי מלמד, ואי אפשר להסביר את זה היום, רואים אברכים שנולדו אחרי ג' תמוז, ונוסעים לקצות העולם, לא ראו את הרב, לא שמעו אותו, ולמה הם מתמסרים? כי הם מרגישים שזה אמת, שזה אמת. דבר אמיתי עומד במבחן הזמן. כשאתה מרגיש שהדבר הוא אמת, אז אתה לא מתפעל. הייתי, ראיתי, זה אמת. אם זה אמת, אני מתחבר. אנשים מתחברים לדבר אמיתי. לחיים, לחיים, בניומי לחיים,
הצלחה בשליחות להיות חוסיד במשרד החינוך, בכל המקומות. לחיים, לחיים. לחיים, לחיים.